יתברך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. וידבר אל עפרון באוזני עם הארץ לאמור, אך אם אתה שמעני נתתי כסף השדה קח ממני ואגברה את מתי. שמה ויען עפרון את אברהם לאמור לו, אדוני שמעני ארץ 400 שקל כסף בני ובניך מעי ואת מתך כבור. וישמע אברהם אל עפרון וישקול אברהם לעפרון את הכסף אשר דיבר באוזני בנחת 400 שקל כסף ובר לסוחר. זעקו ברוך אל דוד מלך ישראל חי וקיים. דוד מלך ישראל חי וקיים. יד ימין על הראש שלו תגיד בקול רם ברוך שפטרני. ברוך שפיטרני מעונשו של זה. מעונשו של זה. דרור, המון מזל טוב, שהרבה בריאות, שתצליח בדרכך החדשה, ומאחל לך כל טוב שבעולם, ושתמיד תחייך, ואתה השמש של הבית. דרור אחי הקטן, אני מאחלת לך המון המון מזל טוב, באמת שתצליח בכל דרך שתבחר ללכת בה, ושתדע שאתה באמת אח מקסים, ואני אוהבת אותך הכי שבעולם, וזהו, שתמשיך להיות כמו שאתה, באמת אח שכל הזמן נותן מעצמו, שאכפת לו מכולם, שתדע שאני תמיד פה בשבילך. בוא, הגיע תורך, מזל טוב, עשית את זה כמו שצריך, יפה מאוד. זהו, עכשיו אתה בזכות עצמך, אתה צריך לקחת אחריות על המעשים שלך, ואני יודע שאתה עושה את זה כמו שצריך, אתה בן אדם בוגר כבר, ויאללה, צא לדרך חדשה, מזל טוב. דרור, בן שלי הצעיר, גאוות חיי, זאת זכות להיות האמא שלך, אתה ילד מדהים. הכישורים הרבים שלך, היכולות שלך, ולפני הכל, הלב הזהב הזה שהתברכת בו, הטוב לב, הצניעות, הרצון לעזור, עם נתונים כאלה, השמיים הם הגבול עבורך. אני תמיד כאן בשבילך, אוהבת אותך, אמא.